שלום לכולם. אנחנו בישורת האחרונה. זהו זה, גם מי שחיכה, גם מי שדחה, גם מי שחשב שעוד יש לו זמן. אלול תשפ"ג מתקרב לסיומו. ועימם הימים הנוראים, השמחים, שאנחנו שמחים בהם, רק אצלנו, בתורה הקדושה, יכול להיות הימים הנוראים שאנחנו שמחים בהם. מתקרבים, שבוע הבא בעזרת השם, אנחנו השבת קוראים בעזרת השם ניצבים וילך. שבוע הבא בעזרת השם נתברך, בליל שבת עומדים ביום, בפתחו של יום, ימי ראש השנה הבאים עלינו לטובה. לפני כל פעם שיש איזשהו משהו גדול, איזשהו כניסה של הצבא לאיזה מבצע, איזה מפעל שעושה איזשהו מהפך, יש מושג שנקרא תדרוך. תדרוך אחרון בשטח. אני לא מתיימר להיות מתדרך, אבל יש כמה דברים שביחד יחזקו אותנו. המושג של תשובה, שאנחנו צריכים לפשפש במעשינו, ובעזרת השם להתעלות עוד ועוד מעל הדרגה שאנחנו נמצאים בה. זה נקודה אחת. הנקודה השנייה, שאנחנו צריכים לזכור עצה מאוד מאוד טובה לזכות בדין ביום ראש השנה, בעזרת השם אחרי זה גם ביום כיפור. הנקודה הזו של לבוא לדין בהכנעה. ואנחנו נשתדל להסביר בזמן שעומד לרשותנו את שתי הנקודות האלה. מה זה המושג של תשובה? נשאר לנו עוד שבוע, שבוע ומשהו לראש השנה, בעזרת השם אחרי זה עשרת ימי תשובה, יום כיפור. אנחנו צריכים להתעסק עם הנושא הזה של תשובה. מה זה תשובה? תשובה לכאורה, למה יש הרבה אנשים שזה מנותק מהם? הם אומרים לעצמם, מה זה תשובה? תשובה זה משהו, אתה יודע, מה, אני היום יהיה רב חיים קניבסקי? מה המשחקים? מה? הקדוש ברוך הוא נשאר בתשובה שלמה, אני הרי יודע את המציאות שלי, אני יודע איפה אני נמצא, אני יודע איפה אני אוחז. אני בשבוע הקרוב, לא, אין לי תוכניות, גם אם אני מאוד רוצה, לא נראה לי שאני אצליח להתהפך להיות הרב עובדיה יוסף, להיות רב חיים קניבסקי. לא נראה לי שאני בכיוון, הלוואי, אבל לא נראה לי ששם זה אוחז, נו, אז מה? אז אני לא שייך למושג של תשובה. ולכן אנשים נחלשים, והרבה אנשים מתעסקים עם זה מהשפה ולחוץ. אז צריך לדעת, יש איזושהי נקודה שמאירה לנו את כל המושג הזה של תשובה. וברגע שאנחנו נחשפים לאור הגדול הזה ומבינים כמה זה נגיש אלינו, אז אם ככה יש לנו הרבה יותר חיבור לדבר הזה, וגם בזמן הקצר שעומד לרשותנו, אנחנו יכולים הרבה יותר לאחז במושג הזה של תשובה. אני עכשיו נמצא פה במקום הקדוש הזה, בבית הכנסת. בעזרת השם אחר כך, אני נוסע הביתה. לצורך העניין, אני גר בירושלים. מישהו מתקשר אליי, כשאני נכנס לאוטו, יוצא מהחנייה. איפה אתה נמצא? אני אומר לו, אני עכשיו בדרך לירושלים. בדרך לירושלים? אבל איפה פיזית אני נמצא? כאן, ליד הבית כנסת. יש לי שעה נסיעה לירושלים. אז מה הולך פה? אני משקר עליו? חלילה. ברגע שאני נכנסתי לאוטו, והכיוון שלי היה לכיוון ירושלים, לכיוון חזור, אז באותו רגע אני כבר עכשיו פיזית, אני נמצא פה ברמת גן, אבל באמת איפה אני נמצא עכשיו? עם הפנים של כיוון ירושלים. אני פיזית ברמת גן, ואני בדרך לירושלים. זה לא משנה איפה אני נמצא. כמה רחוק מירושלים, זה לא משנה. השאלה מה התוכנית שלי, מה הכיוון שלי, לאן אני עכשיו, לאן פניי מועדות. התקדמתי. נסעתי 3/4 שעה. אני עכשיו, דיברנו על ירושלים, אני עכשיו בקסטל, בעליות ירושלים. מתקשר לאותו אחד, איפה אתה? אני מחכה לך. אני בדרך לירושלים. אבל בדרך לירושלים לא השתנה. אני יותר קרוב לירושלים. אבל בדרך לירושלים זה אותו דבר. בין אם אני עדיין ברמת גן, בין אם אני כבר 15 נסיעה לירושלים. אני בדרך לירושלים, זה אותו דבר. כלפי מה הדברים אמורים? אותו אדם שנמצא בקסטל וחברו נמצא מרחק שעה נסיעה.
האם מישהו מהם יותר מחברו בדרך לירושלים? לא, אותו דבר. הוא קרוב פיזית יותר. אבל הכיוון שלהם הוא אחיד, הוא אותו דבר. כלפי מה דברים אמורים? אנחנו מנסים לאחז במושג תשובה. מה זה תשובה? תשובה זה לשוב לקדוש ברוך הוא. הייתי פה, ובמהלך שנה שלמה התרחקתי, והיום אני פה. אני יודע את הדרגה שלי, אני יודע לאן הגעתי. כל אחד לפי הרמה שבה, לפי הניסיונות שהיו לו. אז לכאורה, אם פה הקדוש ברוך הוא, ואני התרחקתי ממנו, והיום אני פה, ואני עכשיו שם בתשובה, זאת אומרת, אני עושה פרסה ואני מסובב את עצמי לכיוון הקדוש ברוך הוא, ואני רוצה להתחיל לחזור אליו, כבר פה אני חוזר בתשובה. כבר פה, לא משנה כמה אני רחוק, אני חוזר בתשובה כבר פה. כי הכיוון שלי זה לשוב לקדוש ברוך הוא. אם ככה זה מאוד קל לנו לתפוס את הנקודה. אז אם ככה, אתה מקל עליי מאוד. אם זה המושג של תשובה, אז אם ככה אני הרבה יותר... אם ככה, יש לי אחיזה בזה. אני יודע מה הדרגה שלי, אני יודע שלא יהיה רב עובדיה. רב עובדיה זה דבר אחד. רב עובדיה יוסף, זכר צדיק, קדוש לברכה. אבל עד שתהיה רב עובדיה, ואף אחד גם לא מצפה ממך להיות הרב עובדיה. מצפים ממך להיות מי שאתה. אבל עד שתהיה בדרגה שאליה אתה יכול להגיע, לשוב בתשובה אתה כבר שב בדרגה הכי נמוכה שבה אתה קיים. כי שינית את הכיוון, אתה בדרך לירושלים, כבר שמה. אם ככה, קל לנו יותר. יש לנו אחיזה בנקודה הזאת. יש לנו תפיסה. מה זה המושג של תשובה? אם ככה, ריבונו של עולם, אתה אוהב אותי גם איפה שאני נמצא. גם פה אני כבר נקרא עכשיו בתשובה. אם ככה, הרבה יותר קל לי. הרבה יותר קל לי להתעסק עם הדבר הזה ששמו תשובה. זה לא רחוק ממני. זה לא איזה מושג ארטילאי ששייך רק לגדולי עולם. ממש לא. איך זה יכול להיות שאני, ורב חיים קניאבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, שתינו כביכול שווים בתשובה שלמה, שתינו שווים בתשובה שלמה לפני ראש השנה, לפני יום כיפור. רב חיים קניאבסקי מלך אלוקים, ואנחנו אנשים פשוטים. אז מה, אז לכן המושג של השוב בתשובה הוא שונה, הוא לא שונה. רב חיים קניאבסקי הרבה יותר, אין לנו בכלל אחיזה בתפיסה, מה זה רב חיים קניאבסקי? זה נכון. הקרבה שלו לקדוש ברוך הוא, לאין שיעור, אנחנו בכלל יכולים להשוות בינינו. אבל המושג של לחזור בתשובה, בנקודה הזו אין הבדל באיזה דרגה אדם נמצא. כי באיפה שלא, כמה שלא יהיה רחוק כביכול מהקדוש ברוך הוא, כבר שם הוא שם בתשובה. זה נקודה אחת. שאם ככה, אז הרבה יותר קל לנו להתעסק עם זה ערב הימים הנוראים. נקודה שנייה שצריך לתת עליה את הדעת. מה זה השמחה? השמחה בדין. אנחנו שמחים? שמחים שיש לנו, איך כתוב בהלכה, בטוחים שיזכו בדין. עזרא הסופר אמר לעם ישראל, תלכו, תשתו, תאכלו ותשמחו. למה? כי חדוות השם היא מעוזכם. אבל עכשיו אני ביום הדין, עכשיו אני משפט. יש משל ידוע, הוא קצת ארוך, אני אקצר אותו אבל. הרעיון שלו אבל כל כך נוקב, שחבל לפספס אותו לפני ראש השנה. כי זה יכול לשנות לנו את כל היום הזה. היה מלך אחד, שהוא שמח על שתי שרים, שמח עליהם בעיניים עצומות. והמלך הזה, היה לו משימה חשובה מדרגה ראשונה, והוא חיפש אנשים נאמנים. המשימה הייתה לקחת את הטבעת של המלך ולחתום על המסמכים הכי חשובים, הכי מסווגים. צריך שמישהו יעשה את זה. המלך אין, הוא לא פיזית, הוא לא פנוי לזה. טכנית. הוא קרא לשרים האלה, מינה אותם לתפקיד, נתן להם לשכה, בארמון, מזכורת עתק, וזהו, זה התפקיד שלהם. חותמת, טבעת המלך, לחתום. טוב. השרים האלה, כל אחד ניהל איזשהו מערכה שלמה בענייני הממלכה, ופתאום נעלה משעמם. יום אחרי יום, באמת מזכורת טובה, האדם צריך סיפוק, סיפוק להלם. יום אחד המלך
נכנס לארמון וקרה דבר נורא. יומיים קודם, אחד השרים אומר לשני, תקשיב, משעמם, מה עושים? הוא אומר, בוא, אז הוא אומר לו, יש לי רעיון. אני קניתי בקבוק, שתייה חריפה, משהו טוב, משובח. בוא נרים כוסים. אמרת, השתגעת? יש חוק שבארמון אסור לשתות. הוא אומר לו, יש חוק שבארמון אסור לשתות. אבל כוסית אחת, נעזב אותך, אנחנו פה ספונים באיזה אגף בארמון. כוסית אחת. הוא אומר לו, השני, תראה מה, יאללה. שתו כוסית, ועוד כוסית, ועוד כוסית. וקראת מה שאמור לקרות. התחילו להשתכר, התגוללו שם על הרצפה, ואחד אמר לשני, ומה נאכל? הוא אומר, יש לי אגוזים. דאגתי להכל, בצעקות. עם מה נשבור את האגוזים? הוא אומר, מה זה אמא? יש לנו טבעת המלך. הטבעת הכי חשובה, בכל הממלכה. המלך מגיע לארמון, והוא שומע צעקות מכיוון האגף ההוא. הוא והשומר ראש שלו רץ לכיוון ההוא, ומה? הוא פותח את הדלת, ומה הוא רואה מול העיניים? משהו שזעזע אותו בצורה שהוא לא... הוא רואה מול העיניים את שתי השרים הכי נאמנים שלו, שוכבים על הרצפה, שיכורים, ועם הטבעת של המלך שוברים אגוזים ואוכלים. הוא לא יכול להוציא מילים מהפה שלו. אמר המלך לשומרי ראש שלו, תאסרו אותם. דבר ראשון, דבר אחד מצליח לסנן מבין השיניים. גזר הדין שלכם זה מוות. מעלתם, בגדתם באמון הכי גדול שנתתי אי פעם בבן אדם. ואם טבעת המלך, הדבר שהכי חשוב, אם טבעת המלך, אתם פיצחתם אגוזים. המלך באמת היה נסער. סער, לקחו אותם כל אחד לביתו, לשעות האחרונות שלו, להיפרד מהמשפחה. אחד הלך הביתה, בכה בכי תמרורים. יין קשה, פחד מפיגור, אומרת הגמרא. בכה בכי תמרורים, נפרד מהמשפחה, כתב צוואה, מה הוא לא עשה? אחרי כמה שעות, שמו עליו את הכותונת הכתומה, והוליכו אותו ברחובות העיר. מהעיכול, הוא רואה את החבר שלו, שנידון למוות גם כן. הוא רואה אותו עם כותונת כתומה, משמר כבד, אבל החבר מבסוט. חבר שמח. הוא קורא לו, תגיד לי, אתה השתגעת? גמרנו? אומר לו, למה? הוא אומר, מה זה למה? מה זה למה? אתה לא יודע מה קורה איתנו עוד מעט? אנחנו הולכים למות. אמר לו, החבר, אני אגיד לך מה לעשות. למה אני שמח ורגוע ואתה לא. מה עשית בשעות שהיינו בבית? אמר לו, מה עשיתי בשעות שהיינו בבית? נפרדתי עם המשפחה, נפרדתי עם האישה, נפרדתי עם הילדים, כתבתי צוואה, בכיתי בכי תמרורים, הספקתי להתחרט 1,000 פעם, אני באמת נאמן המלך, מה קרה לנו? אמר לו, הוא, חבר, אתה יודע מה אני עשיתי? אני אספר לך. המשנה למלך, ידיד שלנו, שלחתי מה לקרוא לו. הוא הגיע, והתחלתי לבכות, סיפרתי לו כמה אני באמת נאמן המלך. אמרתי לו, תעשה לי טובה, תהפוך את העולם, לך למלך, תתחנן עלינו. הרי לא באמת התכוונו לעשות את זה, היינו שיכורים, חטאנו, שתינו יין, אבל מכאן ואילך תראה לאן תתגלגל. תעשה טובה. המשנה למלך, ידיד טוב, הלך למלך. הוא חזר, הוא סיפר לי מה היה שם. הוא נכנס למלך, הוא רואה את המלך נסער, באמת נסער, מסתובב מצד לצד. איך שהמלך הוא אומר, טוב שבאת. הוא אומר לו, מה קרה, אדוני המלך? הוא אומר לו, אני אגיד לך מה קרה. הוא סיפר לו את כל הסיפור. השרים הכי נאמנים, עם הטבעת של המלך, שוברים אגוזים, זה מה שהם עושים. איזה בגידה. הוא אומר לו, אדוני המלך, איזה שאלה. איך זה קרה? הוא אומר, איך זה קרה? הם שטועים, שיכורים. הוא אומר, אדוני המלך, אז אני רוצה להבין. אז אין פה בגידה באמת. אין פה בגידה. אני יודע כמה הם נאמנים לך. אתה הרי יודע כמה הם נאמנים. איך הם חרפו נפשם במלחמות בשבילך. הרי לא סתם שמחת עליהם. מה הנקודה? מה בכל זאת הנקודה? הם היו שיכורים. ומזה הגיעו לאן שהגיעו. אומר למלך, אבל אסור לשתות יין בארמון. אומר, זה נכון, אדוני המלך. אבל על שתיית יין בארמון אין גזר דין מוות. על בגידה יש גזר דין מוות. הם לא בוגדים. הם אוהבים אותך. הם נאמנים לך, הם מסורים לך. המלך אמר, אתה יודע מה? הוא סידר לו, זה פתאום סידר לו את כל המערך בראש. הוא אומר למלך, אתה יודע מה? אתה צודק, אני אבדוק את זה. מחר המשפט שלהם. אם הם מגיעים למשפט, בקנייה, בנאמנות,
בחרתה, ומביא באמת את, את, את נאמנותם. אני לא רק אסלח להם, אני אבטר להם גם על השתיית יין, אני אבטר להם גם על זה, כיוון שהם באמת נאמנים לי. אבל אם הוא יבוא למשפט, וגם שם הוא יהיה זכוח, אז אם ככה, גזר דין מוות, זה מה שיהיה להם. אומר לו השני, אתה מבין מה קורה פה? אתה יודע למה אני עכשיו שמח? כי אני עכשיו עוד כמה שעות אצל המלך, אני השופט של עצמי. לא המלך שופט אותי, אני שופט את עצמי. אם אני אבוא בקנייה למלך, הוא הבטיח שיחון אותי. זה מה שקורה בראש השנה. אנחנו השופטים של עצמנו. הרי אף אחד לא רוצה באמת להתרחק מהקדוש ברוך הוא. רצינו באמת את קרבת השם. זה מה שרצינו. רק מה? הגענו לאן שהגענו, כל אחד. שאור שבייסה מעכב. אז אם אנחנו באים, בעזרת השם, בראש השנה, ממליכים את הקדוש ברוך הוא, ריבונו שלנו, אנחנו רוצים להיות חיילים בצבא שלך. אנא, רחם עלינו. אז אנחנו השופטים של עצמנו. אז בעזרת השם בטוחים שיזכו בדין. נברך ונאחל שבעזרת השם, בימי הדין הבאים עלינו לטובה, נצא כולנו זכאים בדין ונזכה לשנה טובה ומתוקה. אמן ואמן.